זה יבוא בבום. קודם כל זה כבר התחיל. זה התחיל, לפני שראיתי זה התחיל, בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. כ"ז באלול, שנה שעברה, תשע"ה. בשנה הזאת, כאילו, כן, שנה אנחנו שעברה. בתשרי כבר. אז זה התחיל בשם, 3 ימים לפני ראש השנה, התחיל גוג ומגוג. התחילה המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים את זה? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה, מה שיקרה זה יהיה יום מסוים, שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שפתאום יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם השלישית פרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו להילחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יעברו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאתה? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו? אין בטח כוחם שכח. מה התפקיד של המשיח? אנחנו כולם משיחים? כן, יש כאילו, הוא לא יודע מה שהוא המשיח. הוא לא יודע שהוא המשיח. דבר למיקרופון. לא. הוא מחזיר בתשובה כיום? יכול, כן, הוא מחזיר בתשובה, זה מישהו שמחזיר בתשובה שעושה כאילו בן אדם גדול, בן אדם גדול. הוא אומר הרבה כאילו, בוא נגיד ביזיונות, על מנת לחזק את העם היהודי. מה זה? הוא עובר הרבה ביזיונות על מנת לחזק את העם היהודי. אין לי מושג, אני לא יודע. אני רק יודע שזה בן אדם שחזר בתשובה שלא עשה עבירות בכלל, הוא בן אדם גדול, ושהוא יהיה המשיח, כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שזה הוא. אחי לא לי. המשיח חוזר בתשובה, אומר, הוא אדם שהוא מחזיר בתשובה וכולם מכירים אותו, וזה יהיה הפתעה שהוא... זה הפתעה שזה. רגע, אנחנו רוצים להמשיך עוד קצת, מה שאתה אומר, ראית קדימה, אז רבותיי, התחלנו להבין לי פה כמה דברים. א', בכ"ז באלול התחיל מלחמת גוג ומגוג, זה במינון כנראה קטן, עד שיקרה איזושהי תקרית, וזה יתפרץ למלחמה כלל עולמית, וזה יהיה הסימן האחרון. בהתחלה אנחנו נהיה מחוץ למלחמה, אבל אחר כך כולם יתאחדו עלינו וילחמו בנו כי ירצו את ירושלים. עכשיו, אתה אומר, אתה פשוט אמרת את זה לא לפי הסדר, אני מנסה לעשות סדר. ילחמו נגדנו, צה"ל מחזיק יומיים. מחזיק יומיים, זה הכל. אחרי זה אין צבא. אין צבא. אין צבא. ואז הם נכנסים. הם נכנסים. חוטפים אנשים. חוטפים אנשים, הורגים אנשים. רקטות, טילים, מה שאתם רוצים. רגע, עכשיו בוא נגיע לקטע הזה של רקטות וטילים. כן. שמעתי בהרבה מקומות, וגם יש נבואה כזאת, על אטום. על אטום, באמת יהיה אטום, אבל האטום הזה יהיה אטום קטן ולא גדול, והוא פשוט הקדוש ברוך הוא יעצור אותו בשמיים, הוא לא ייפול. זאת אומרת, יראו עלינו פצצת אטום, כן, אבל... השם מקפיא את זה בשמיים. מקפיא את זה בשמיים. ואחרי כמה זמן, אחרי כמה שבועות, הוא ייפול, אבל הוא ייפול רק על ערים מסוימים, 2 ערים מסוימים, תל אביב וחיפה. רק על תל אביב וחיפה יהיה פצצת אטום. כן. 2 ערים בערב. אוקיי, ועכשיו הם נכנסים, הם כובשים? מה? הם כובשים לגמרי, ממש כובשים, הכל. ונכנסים עד? ונכנסים עד ירושלים, ממש. עד ירושלים. אבל בירושלים יהיה פליטה, כאילו, כל מי שרוצה להתנצל רק בירושלים. ומצד שני גם שם היה מלחמה, אז מי שזוכה יזכה, מי שלא, לא. מי שעושה תורה ולומד ועושה מצוות וזה, אז הוא ינצל. זאת אומרת, צדיקים שהם מחוץ לירושלים, הם יגיעו לפה וינצלו, הם יגיעו פה ויצלו. ורשעים שבתוך ירושלים לא ינצלו. זאת אומרת, זה לא המקום, זה הבן אדם, זה המעשים שלו. כן, כן. ואז הר הזיתים נבקע. נבקע לשתיים. ומשיח עומד שם. משיח עומד בכניסה. והוא לא שופט לפי בגדים. הוא לא שופט לפי בגדים, הוא שופט לפי הפנימיות של הבן אדם, הוא יודע מה יש בכל בן אדם, מה הפנימיות שלו, מה הוא באמת. יש פסוק שאומר, בהעריכו יראת השם. לא למראה עיניו ישפוט ולא למשמע אוזניו יוכיח, כי אם בהעריכו. הוא מעריך יראת שמיים ויודע מי אתה, ואז לזה הוא נכנס, מי שנכנס, אז מה זה? זה כמו... זה הגענו, כן, חדר ביטחון, בדיוק. אחרי זה מה שיקרה, לא אמרתי לכם, מה שראיתי שיקרה, אחרי שבקר הר הזיתים ומי שהזכיר ייכנס, אבל מי שלא, הקדוש ברוך הוא יבוא, הוא בעצמו יבוא. הוא יבוא בעצמו, הוא יהיה חלוק ענק, על החלוק שלו פשוט יהיה כתמי דם. הכתמי דם האלה זה כל היהודים שמתו בכל הדורות של עם ישראל, שמתו, שהגויים הרגו אותם. רק בגלל שהם יהודים. רק בגלל שהם יהודים, כן. והקדוש ברוך הוא יבוא, והוא ינקום בכל הגויים. והבנתי גם שיש פסוק, גם קרא את הפסוק הזה שאומר אין נקמות השם אין נקמות תופיע, אני מנסה לספר את הארץ שגמול הדיון. אז הבנתי שהפסוק הזה גם זה על זה, והכל הבנתי למעלה, שתבינו, הכל הבנתי את זה למעלה. טוב, עכשיו רק נשאל שאלה גאונית, אבל משהו יותר מעניין זה אנחנו.
השם נוקם בגויים. אתה יודע באיזה דרך? מה שיקרה פשוט בכמה דקות זה יקרה פשוט יעבוס הכל. פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקום פשוט טיפלו, התמודדו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט טיפול. התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. לא ראית שחזרה לתשובה שיש? חזרה בתשובה? שלא יהיה את הדבר הזה? יכול להיות ש... יכול להיות שהם יעוררו את זה, זו בתשובה, יש את הבחירה. כרגע, מה שאני ראיתי זה כרגע מעייס. כרגע מעייס זה הדבר הזה, הדבר הפחות טוב. נתן, אני רוצה להקריא לך וגם לציבור נבואה מיחזקאל ל"ח. אתה אומר נופלים מערים, והזכרת גם עכשיו מדרגה? כן. מה זה מדרגה? מדרגות, כל מדרגות, בניינים, הכל. אבל רק במקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יקלו המדרגות והחומות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם. בכל העולם. אז הנביא אומר, ורעשו מפני דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על אדמה, וכל האדם אשר על פני אדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. מתאים? הנה. מתאים? אפשר לשאול שאלה? דוגמה, בראש שנה דוגמה הולכים לאומן, לא יודע, רבינה, כאילו אומרים שהוא מציל את הנשמות וכל זה, כאילו, יש דבר כזה, כאילו, שאתה אומר שהמשיח כאילו יסנן אנשים, כאילו, הצדיק הזה כאילו מציל את, כאילו, איך זה הולך? הוא מציל לאנשים, כאילו, אם הוא המשיח זה לא סתם שהוא המשיח. לא, אני אומר, כאילו, שאומרים שמי שהולך לזה, הצדיק מציל אותו, רבי נחמן, דוגמה, באומן. לא, אני שואל, פשוט מישהו אמר לי לשאול, אבל אני אומר, מי שבא לאומן, כאילו, מצילים אותו מן החטא וכל... מה, מי שבא לאומן, מצילים אותו? הצדיקים מגנים על האנשים, כאילו, כשהמשיח יבוא. תלוי על איזה אנשים. מי שתפס את העניין ברצינות, אתה אומר. כן. זאת אומרת, הכלל הוא כלל כזה, זה לא משנה איפה אתה גר ולאן אתה הולך, זה תלוי רק מה אתה עושה. ואחרי זה, אחרי המלחמה הזאת, ימותו הרבה מאוד אנשים, אני לא יודע בדיוק להגיד לכם את המספר בדיוק. אתה יודע... ימותו הרבה מיליונים של יהודים, וגם אותה כמות, בדיוק אותה כמות ימותו גויים. אותה כמות שימותו היהודים, ימותו גם הגויים. אותו דבר בדיוק. מי לא ימות מהגויים? מי יזכה להישאר? שאמרו שימותו בני נוח. והיהודים, מה שמעתי לכם? שאמרו את התורה, המצוות, זה. ואחרי זה נתחיל הגאולה. אבל זה יהיה רק ההתחלה, מה שיקרה פשוט, כאילו... אז רגע, נתן, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. יש לנו את התבוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו, ואז השם מופיע, הוא זה שנלחם בגויים. בדיוק. הוא בא, אתה אומר, עם חלוק וכתמי דם, והכתמי דם האלה הם בעצם כתמי דם של כל היהודים שנהרגו רק בגלל שהיותם יהודים במשך כל הדורות. כמובן בית ראשון, בית שני, אינקוויזיציה, לא חסר. כל זה. ועכשיו השם נוקם להם ופשוט מחסל אותם. ונותן לאובמה קבר פה. בישראל. בישראל. פה בישראל, כן. אוקיי, עכשיו, מה השלב הבא? השלב הבא יתחיל הגאולה, אבל זה יהיה רק ההתחלה. ייקח זמן עד שהכל יתחיל. קודם כל יהיה הרבה גופות, זה ייקח זמן, הרבה מאוד זמן לפנות כל הגופות. מה שיקרה פשוט בית המקדש, האור הזה שאמרתי לכם שיהיה למעלה, שאני ראיתי למעלה בעצמי, הוא ירד למטה, יוריד אותו למטה. וזה יהיה האור שלו, כמו שאתה חושב שאתם רואים אור, אז יהיה אור, פשוט ככה. אז רוב היהודים ימותו? כאילו, איך זה? מה? רוב היהודים ימותו. מה עם היהודים בחוץ לארץ? מה? מה עם היהודים בחוץ לארץ? עוד פעם, זה לא משנה מה אתה זה לא עושה. משנה איפה אתה נמצא. לא, אבל אתה אומר שהם יבואו לכאן. מה? הגויים יבואו לכאן. לא, מה עם היהודים בחוץ לארץ? מי שימצא בו מי שלא, לא. כל בן אדם לפי עצמו, אם נשארים בחו"ל... הם נשארו בחיים? מה? תלוי אם עשו מצוות או לא. אם הם עשו מצוות וחגים, אז כן. אם לא, לא. אם רשעים, טוב. מה קורה עם כל הכבלים בהר הזיתים? רבותיי, זה טעות. זה לא איפה בן אדם גר. זה כמו מישהו בא לפה מחוץ לארץ ירושלים ונכנס פה על איזה סטיקיה ואכל. אני אומר לו, תשמע, זה לא כשר. הוא אומר לי, אבל זה ירושלים. זה לא אם אתה גר בירושלים זה כשר, ואם אתה גר בירושלים אתה צדיק. אפשר להיות גם צדיק בחו"ל. הקדוש ברוך הוא לא עושה פה מבחני גיאוגרפיה, אלא הקדוש ברוך הוא מה שעושה פה, לוקח תיק אישי של כל אחד ואחד ובודק אותו. מי שזכאי יישאר ומי שחייב לא יישאר. אז זאת אומרת, לא יעזור פה שום דבר. עושים לך פה צילום רנטגן שלך ומסתכלים עליך, מי אתה? אם אתה בסדר בתורה ובמצוות, אתה נשאר, לא משנה איפה אתה. אם אתה לא בסדר,
רשע יכול למות גם בכותל, וצדיק יכול גם לחיות בניו יורק. הקדוש ברוך הוא, אולי הוא לא זוכר את זה, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יאסוף את כולם לפה, ומי שזכאי הוא יישאר בחיים ויבוא בסוף לפה, ומי שלא יובד. גם הרמ"ק כותב את זה שמי שיקשה אור פה הוא יובד. אז זאת אומרת, אל תסמוך לא על מקום ולא על סגולות ולא על שום דבר. אתה פשוט צריך לעשות חשבון אחד פשוט. אתה לומד תורה, שומר מצוות וגומל חסדים או לא. זה הכל. זה הקריטריון. הבנתם? מה קורה עם כל הקברים בהר הזיתים? רגע, הלאה, לאט. ומה עם תחיית המתים? שנייה. רק לאט. אנחנו רוצים לעשות פה סדר. כי אחר כך יצא פה כל שליטה. אז הקדוש ברוך הוא בא ונלחם, מחסל את הגויים, ואחר כך אתה אומר, ייקח זמן, למה? כדי פה לאסוף את הכל. אז אני רוצה להראות לכם עוד פסוק, שאחרי שהקדוש ברוך הוא נלחם בגוג ומגוג, אז אמרנו, והיה ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל, גיא העוברים קדמת הים, וחוסם את העוברים, וקברו שם את גוג ואת כל המונה, וקראו גיא המון גוג, וקברו בית ישראל למען טהר את הארץ 7 חודשים. זה ייקח על מנת לטהר את הארץ, כי אנחנו ניכנס אחר כך להלכות טומאה וטהרה, טומאת המת, מה שאנחנו לא נוהגים היום. זה ההפטרה של השבת. בעזרת השם נהיה, ואז צריך להפוך, לטהר את כל הארץ, כן, לטהר את כל הארץ מגופות, כי גם מדרבנן, גופה של גוי, מטמא מדרבנן. ופה אנחנו בעזרת השם הולכים לקבל בית מקדש ומשיח וגאולה שלמה, לכן ייקח זמן לטהר את זה, כי הכמויות החיילים שעברו לפה זה לא חוליית מחבלים, זה לא התקלות עם מחבלים. זה לפי מה שאני מבין, ומה שאתה פה מספר, זה משהו אדיר מאוד. תבינו שזה רק לאסוף את צפון קוריאה, בארצות הברית ורוסיה, זה מספיק. אני כבר לא מדבר על איראן, וכמובן כל מדינות הערב שהתערבו איתם. אתם מבינים איזה כמות הולכת להיות פה? זאת כמות שצה"ל הגדול והבלתי מנוצח, הוא יומיים הוא נגמר, זהו, אין צבא. יומיים, זהו זה. אין צבא, אין צה"ל, אין כלום, אין שום דבר. זה פשוט רק עושים פה ריצת בוקר ונגמר. הרי מה אנחנו? אנחנו ממש חתיכה כזאת קטנה על המפה. הם כולם כבר מסביב. השם כבר הביא אותם לפה, הם כבר נמצאים בסוריה. האמריקאים נמצאים בסוריה, הרוסים נמצאים בסוריה, כולם נמצאים שם, שזה יבוא להתהפך חס וחלילה נגדנו, אין בעיה שהם יעשו קואליציה אחת נגדנו, וזהו, מה אנחנו יכולים לעשות? אתם זוכרים ש150 סורים, פשוט אזרחים, חצו את הגדר בגבול סוריה ונכנסו לארץ, אפילו לא הרגישו בהם. ועד שהרגישו ותפסו והחזירו ועצרו, אחד כבר הגיע לתל אביב. בלי נשק, 150 אזרחים חצו את הגבול, אף אחד לא הרגיש. תארו לכם שזה יהיה 1-2 מיליון חיילים. יותר מזה, יכנסו פה את כל הארץ, יעמדו פה מסביב לירושלים, רק החיילים עצמם, עם הנשק האישי שלהם, הציוד האישי שלהם, מסביב זה יהיה יער של חיילים פה מסביב. מה שיציל אותנו זה רק דבר אחד, תורה וגמילות חסדים. מה שיציל אותנו, הנביא פה אומר שהר הזיתים ייפגע ואנחנו נרוץ לשם. אנחנו נרוץ ואנחנו פתאום נדע לרוץ יפה מאוד, גם כל אלה שקשה להם ואין להם כוח והם עייפים, פתאום הם ירוצו טוב מאוד להר הזיתים, ואז הר הזיתים ייבקע והמשיח יכניס לשם את מי שראוי. אבל מי זה שראוי להגן, שיקבל את ההגנה הזאת? רק אדם ששמר תורה ומצוות ועשה גמילות חסדים. למדת תורה על מנת לשמור, ללמוד ולקיים את כל המצוות עצמם. הרי אם אתה לא לומד, איך תדע לקיים את המצוות אם אתה לא לומד? אתה רוצה לעשות מצוות, אתה צריך ללמוד קודם כל איך עושים את זה. ואני אומר את זה הרבה שנים וכואב לי הלב, שאני בסוכות, אני מסתובב במקומות, אני רואה אנשים חוזרים מהעבודה, עייפים,
רוצים לבנות סוכה, הם בונים סוכה, כי הם רוצים סוכה, אבל לצערי הסוכה פסולה. למה היא פסולה? כי הם אף פעם לא למדו את ההלכות הבסיסיות של בניית סוכה. זה הכל, זה הכל. אז אתה לומד בשביל לחזור בתשובה זה שנייה. כן, אבל עכשיו הוא צריך פשוט מה זה יעזור? אם זה כל כך קצר, מה זה יעזור? אתה משתדל, השתדלות. אני מסביר משהו אחר. אדם לומד על מנת לקיים. הלימוד שלך הוא לימוד על מנת לקיים. אז מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, זה אם לא הספקנו עד עכשיו, להתעסק בתורה, ללמוד. תוך כדי לימוד לומדים עוד, זה הולך ומתרחב, וללמוד ולשמור, ולעשות לקיים את כל מה שאנחנו לומדים, לעשות את זה גם כן. ללמוד זה לא שעכשיו אני אומר לך, תשמע, על קריאת שמע של המיטה, יאללה, נתחיל לפתוח גמרא ולעבור על כל הראשונים, הכל כדי לקריאת שמע של המיטה. אפשר גם לגשת לרב פוסק, או יש לי איזושהי בעיה, ולשאול אותו מה ההנחה פה, מה ההנחה שם, גם זה נקרא לימוד, גם זה מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים ללמוד, לשמור ולעשות את כל דברי תלמוד תורתך. אלה נשארים. עכשיו, גמילות חסדים, אתם חושבים שגמילות חסדים זה רק אם אתה בונה בניינים ומאכיל מאות אלפי אנשים? גם ביחס, יחס גם. לא. יש לכם טעות. הפה ליועץ אומר שגם אדם ששואל אותך מה השעה ואתה עונה לו, גמרת איתו חסד. כשאתה רואה אדם שיש לו 2 שקיות בידיים, הוא בא לפתוח דלת, זה קשה לו כי יש לו דברים בידיים, פתח לו את הדלת. זה גם גמילות חסדים. הרב רטה כותב בהקדמה שאיש אינו יודע לגבי המשיח וכל זה, אז אפשר לחשוש לזה, אבל לקבוע דברים, הרב רטה כאילו בא לטהרת הקודש, הוא היה גם קדוש. הוא גם אומר פה שהוא לא יודע מי זה המשיח, ומה שהוא אומר פה זה דברים שגם בלי זה, אני יודע אותם מתוך לימוד גם בלי. ומי שאין לו רגליים, איך הוא מגיע? לא, אבל הזמנים וזה. דרך אגב, לי, נתן לא חידש כלום. אני כבר מוקלט הרבה שנים שאני אומר את זה, אני יודע את זה מזמן, זה כתוב בתוך הנביא, זה כתוב בתוך המפרשים, זה כתוב בתוך הגמרות, אין שום חדש פה מה שהוא אמר. מה שאותי מבטיח זה שזה הולך להיות ממש אוטוטו, הולך להיות קרוב, ואני גם מסתמך על רבי חיים קניבסקי. וזה לא שקר שהוא אמר לקחת מכוניות עם רמקולים ולצאת לרחובות ולהגיד לצעוק המשיח בא. רבי חיים קניבסקי שאנחנו מכירים אותו שנים לא ממהר להתלהב או להוציא דברים מהפה, הוא כל מילה שלו הוא שוקל אותה בהמון מאזניים. מי שמכיר אותו, הוא לא מדבר הרבה. הוא לא מדבר הרבה, ושהוא מדבר אז הוא יודע מה שהוא מדבר. הוא לא יגיד סתם, הוא יודע שזה אחריות על כל מילה שהוא מוציא. יש אנשים מעידים שהוא אמר ללמוד מסכת שביעית, שעוד שנה שעברה, ללמוד מסכת שביעית, וכאילו מוצאי שביעית יבוא משיח, ולקחת מכוניות עם רמקולים ולהכריז בשמו, מוכן שיגידו את זה בשמו, להגיד שהגאולה הגיעה. אז מה נשאר? נשאר לחזור בתשובה, אבל תשובה באמת עם כל הלב. אם אדם חוזר בתשובה מכל הלב, ועושה תשובה מכל הלב, הוא יזכה להישאר. אחרת, הוא חשוף להפצצות אטום, הוא חשוף חוץ מאטום מה יהיה? מה עוד ראית בסרט הזה? טילים, רקטות, מה? ראיתי רקטות, ראיתי מטוסים קרב. קודם כל מי שיבוא על מדינת ישראל, כל הגויים שלא יבוא, כמו שאמרנו קודם, לא סורים שיחפצו בדבול. זה לא יבוא ככה, הם יבואו במטוסים, במלא דברים, כאילו זה לא סתם. עכשיו, גם היום הזה שאמרתי לכם שהקדוש ברוך הוא ילחם נגד כולם, זה יהיה יום שלא ייגמר, כי זה יהיה יום בלי לילה. יום, רק יום, 24 שעות יום. היום הזה כאילו לא נגמר. יום, רק יום, כאילו שמש. 24 שעות שמש, כאילו, לא נגמר. אין לילה ביום הזה, כאילו. יום אחד. ומה עם הנשמות? זה מה שאני שאלתי, איך יש לך הערכת זמן? יכול להיות שזה עוד שנתיים, יכול להיות שזה עוד 20 שנה, אני לא יודע, 10 שנים לי עובר מהר ככה, זה גם כן מהר. איך אתה מלמעלה, שהיית שם, אתה יכול להעריך את הערכת זמן? שמעת בת קול, אתה יודע, אמרנו שאתה יודע, כל נשמה יודעת שם דברים לבד, אבל איך אתה יודע שזה אוטוטו? הבנתי שככל מדברים על משהו שם יותר, אז הוא מתקרב יותר, ודיברו על זה שם הרבה מאוד דיברו על זה, ואמרו על זה הרבה דברים, ואמרו גם זה מכם, ראיתי אנשים גם נשמות בורחים על זה והכל, והבנתי שזה לא אותו ממש. אתה גם יודע, לרגע שאתה נשמע, אז אתה יכול לדעת. כמה שבועות. אם תוך שנה זה לא מגיע, אני יודע שהכל שקר? מה? כל מה שאתה אומר?
זה לא שקר, אבל תראה טוב, לבד. שנה 100%. מה? יכול לקחת גם כמה שנים? לא. אפשר לעשות תשובה לדחות את זה או לא, לא? לא, לא, הגאולה תגיע עכשיו, לא משנה מה. בטוח שלא... אבל כן, אבל... אם זה לא מגיע כל מה שאומר שקר? לא אגיד על זה כן, אבל מה שאני ראיתי, מה אני אגיד לך? לא, אני שואל אם זה 100%, אף אחד לא יכול לגמרי. אני רק רוצה להגיד פסוק, תסתכל עוד פסוק. והיה ביום ההוא לא יהיה אור, יתרות וקיפאון, והיה יום אחד, הוא יבדל לשם, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב יהיה אור. כמו שאתה אומר, יהיה 24 שעות של אור. ואז בית המקדש? בית המקדש פועל מהשמיים, פשוט תראה. יורד מן השמיים. עם האור הזה שאמרתי ש... מה עם הנשמות בכף הקיבה? הוא יורד מן השמיים. ואחר כך, תחיית המתים? זה יהיה אחרי כמה שבועות, תחיית המתים אחרי שבועיים, ומי שיזכה לדבר בתחיית המתים זה רק הצדיקים שלו בגן עדן. הרשעים שהיו בגיהנום זה לא יצאו הם ימשיכו להתענות ולסבול. זה רק הצדיקים שלמדו תורה. איך יתחיית המתים זה אתה יכול? ראית את זה גם כן? אני ראיתי, כן. מה רואים? אתה פשוט רואה מישהו, הבן אדם לא שמח, לא כועס לו, הוא פשוט רגיל. פשוט רואים בן אדם, פשוט הקבר שלו נפתח, יוצא מהקבר, יוצא ככה, התחיל ללכת פשוט. זה הכל. והוא לבוש מה? לבוש בגדים תחליכים? יפים, לא בגדים יפים, כן. וכולו שלם? כולו שלם. ולבוש בגדים יפים? כן. והכל נראה לו טבעי. טבעי. והוא יודע מה היה למעלה. הוא יודע שהוא היה מת, הוא קם בתחילת המתים. כן, הוא גם יודע, הוא זוכר גם מה היה למעלה. הוא יזכור מה היה למעלה והולך הביתה. כן, אבל מי שלמשל יש כאלה שבגיהנום, אבל לא להרבה זמן. כאילו, למשל יש לך, אומרים לך למישהו, אתה יומיים בגיהנום. יומיים בגיהנום, לפי מה שאמרתי למעלה, זה מלא זמן. יש אפילו חלק שנה בגיהנום. אז מי שכאילו היה בגיהנום, ואז עלה לגן עדן, הוא גם מקום בתחילת המתים. כל מי שבגן עדן. זאת אומרת, הוא קודם כל ניקה את העבירות שלו בגן, הלך לקבל, והלך לגן עדן, לדרגה שלו לפי המצוות שלו, ויש לו זכות לקום בתחילת המתים. כן, אבל אל תחשבו שגיהנום זה משהו כזה חפיף, בסדר יום אחד, יומיים, זה לא זה. עינויים, לא יכולים לתאר מה שאני ראיתי שם, זאת כלום, אפילו נכנסתי לשם ורק שמעתי את זה, והרגשתי מה הם מרגישים, זה... אני לא יכול להסביר את הדבר הזה. קשה. קשה מאוד מאוד. ואז תהיה הגאולה השלמה. הגאולה השלמה. יש בית מקדש, יש משיח, יש תחיית המתים, אבל יהיה אנשים שיקומו, צדיקים מאוד, כאילו רבי שמעון בר יוחאי, משה רבנו, והצלחת תעבוד. נוכל לראות אותם? נוכל לראות אותם מרחוק, אבל לא נוכל להתקרב אליהם. למה? כי הם יהיו קדושים, אתה יכול להישרף להם, לא רק קדושה שלהם. אם אתה מתקרב כאילו. שרשב"י יקום, לא כל אחד יוכל להתקרב? לא יוכל להתקרב. אתה תוכל לראות אותו מרחוק, מכמה מטרים, אבל לא להתקרב. אם אתה מתקרב, אתה נשרף. פשוט נשרף במקום. יש איזושהי עבירה שאנחנו עושים שמציירת את המשיח, או עבירה כזו שיש לה רושם בשמיים? יש כמה עבירות שעושות צער בשמיים, כן. הרבה מאוד. כל עבירה שאתה עושה זה עושה צער בשמיים, אבל כל עבירה זה שונה. כל עבירה יש לה את העונש שלה. למשל אתה עושה עבירה כזאת, זה בסדר. זה גרוע מאוד, אבל יש עבירות גם יותר גרועות מזה, שהעונש שלהם עוד יותר גדול. ספציפי, לא? למשל גאווה. גאווה זה עבירה מאוד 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 גדולה. גאווה ואדם שמדבר בבית כנסת בזמן תפילה. זה גם לפני שראיתי, וראיתי בסרט הרבה פעמים שאני הייתי בבית כנסת בחיים שלי, וראיתי הרבה פעמים שדיברתי, וראיתי את העונש שאני מקבל שם, ואתם לא רוצים לקבל את זה, תאמינו לי. על דיבור בבית כנסת. על דיבור בבית כנסת, אפילו שנייה אחת אתה רוצה את התפילה שלך ואתה מדבר עם מישהו, זה לא טוב. אפילו שנגמר תפילת 18 ובחגים, אסור לך לדבר, מאף אחד. אז זאת אומרת, אתה מסכם לנו פה שני דברים. כל העבירה, אפילו הקטנה ביותר שלנו נראית קטנה ביותר, זה חמור מאוד למעלה, ולאנשים על זה חמורות, והצער הוא היום ונורא. וכל שכן, עבירות שהן מאוד מאוד כבדות, ומה שבשמיים מוגדר יותר כבד, זה גאווה, דיבור בבית הכנסת. עוד משהו? בזמן התפילה או לא בזמן? הוא אומר, לא בזמן התפילה, וכל שכן בזמן התפילה. כן. גם גילוי עריות לפעמים שראיתי זה דבר מאוד גדול, וגם שפיכות דמים זה גם ממש גדול, זה כאילו הדברים הכי גדולים. מה זה נקרא שפיכות דמים? רציחה, דקירה, דברים כאלה.
והלבנת פנים זה גם נקרא? הלבנת פנים זה בדיוק כמו הדברים האלה, אותו דבר. מי שמלבין פנים, מי שמלבין את חבר שלו, אין לו חלק גדול, אין צריכים, הוא במדור השביעי בגיהנום. זה מה שאמרו חז"ל, כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם. אישור משם, אישור משם, מה שעושים איתם שם. אתה יכול עוד, אז אמרנו גאווה, אמרנו דירות כנסת, אמרנו גילוי עריות, אמרנו מלבין פני חברו ברבים, רצח. ראית משהו על האינטרנט הלא קשה? מה? אינטרנט לא קשה. כן, יש גם מי שלא שומר על העיניים שלו ומסתכל על בנות קבוצות אז גם, וגם מי שמוציא זה על הבטלה גם, וזהו, זה כאילו... האינטרונים כאילו זה... עכשיו תגידי, שם דיברו על פלאפון, חבילות תקשורת, משהו לא. זה לא מעניין אותם. ציצית כן, תפילין כן. צבא לא מעניין אותם? דגל, עצמאות? לא. גם ראיתי מלא אנשים שבעולם הזה היו גדולים, נשיאים, רמטכ"לים, כל מיני דברים כאלה, למעלה, אתם לא יודעים מה הם מקבלים שם, אתם לא יודעים. מה עם הנאצים? מה קורה איתם? זאת אומרת, קטן וגדול, שם הוא. מי זה קובע קטן וגדול? זה רק שם. פה יכול להיות אבו עלי גדול, שם הוא כלום. גם כאילו, המצב שלך בעולם הזה הוא לא חשוב רק בעולם הבא, המצב שלך בעולם הזה לא חשוב, משנה מה יהיה איתך. גם כי הבן אדם יש לך כסף, לא כלום, לא משנה, בסופו של דבר גם ככה לא יהיה לך כסף, כי אתה תגיע למעלה. תבין, כל החיים, מה שאני הבנתי זה שכל החיים האלה, כל הזמן הזה שאתה פה זה ניסיון אחד גדול. כל החיים, כל שנייה ושנייה בחיים שלך שעוברת זה ניסיון. הכל, ניסיון. הקדוש ברוך הוא בכלל, כולם גם כאילו שואלים למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי לפי מה שאני גם הבנתי, המידה של הקדוש ברוך הוא זה להטיב לבוגרים שלו כאילו, אז בגלל זה גם מביא אותנו לעולם הזה, כדי להטיב לנו, כדי שנעשה מצוות שבסופו של דבר נקבל את זה שלנו. זה אמור לך למעלה או פה? מה שאמרת עכשיו, אמור לך למעלה או פה? אחרי שתחיים? למעלה, הכל למעלה. שוב, אני רוצה גם לשאול אותך עוד פעם וגם שאנחנו נבין. לפני שבוע לא ידעת את הדברים האלה. לא ידעתי. ידעתי אולי בקטנה כזה. בקטנה. בקטנה, באמת בקטנה. אבל מאז החג, יום שני, שקרה לך המקרה הזה, תוך רבע שעה הספקת לקבל את כל המידע הזה, לדעת, להבין, להסתכל הכל רבע שעה, וזה המון. כן, וכל מה שאמרתי לכם זה עוד כלום, לא דברים שראיתי שם. יש עוד הרבה דברים שאני לא יכול להסביר שראיתי. הרבה מאוד, אני לא יודע איך להסביר את זה, אני באמת לא יודע. אין לך את המינים להסביר. יש לך דברים שאסור לך להגיד? יש לי כמה, כן, אני לא רוצה להגיד מה אסור. מה? צריך כאילו, לפי מה שהבנתי גם, בשביל לנצל גם מה שאמרתי לכם מהדבר הזה שמתה גוג ומגוג, מהמלחמה הזאת, אז שכל עם ישראל יחזור בתשובה ולהתאחד. ומה שהבנתי גם זה שהסיבה, שהקדוש ברוך הוא עושה את זה, אם שמתם לב, כל פעם שהיה איזשהו פיגוע עם ישראל, למשל שמתים הרבה אנשים וזה, אז פתאום כולם מתאחד, כולם עצובים, כולם יודעים, הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים הקטנים האלה כדי לעורר אותנו, כי בסופו של דבר הוא יביא לנו את הדבר הענק הזה, בשביל שכולם יחזרו בתשובה, כולם יבינו את זה, כי ברגע שקורה משהו אחד לאיזה עם מישהו מעם ישראל, כולם מתאחדים. אז הוא לא עושה משהו קטן, הוא כל הזמן עושה דברים קטנים, אבל אף אחד לא מבין, אנשים לא מבינים שזה סימן משמיים. אז הוא מביא משהו ענק עצום, שכולם יחזרו בתשובה, שכולם יתאחדו. אז כן, צריך להתאחד, כן. אתה לפני שבוע לא היית בישיבה, נכון? הוא לא היה אף פעם בישיבה. ואתה החלטת עכשיו ללכת לישיבה? נראה לי כן. מה זה נראה לך? ראית את כל זה צריך לעשות מצוות, מה אני אגיד? צריך לעשות מצוות ו... בסדר, אבל אתה רואה את כל זה, למה אתה לא מחליט סופית, יאללה, אני הולך ללמוד. אתה ראית את כל זה, מה זה לוקח זמן? אין לוקח זמן, אתה ראית בעצמך. נכון. אתה מאמין במה שאתה אומר? בטח שאני מאמין. תן לי בבקשה. אתה מאמין במה שאתה אומר? אתה ראית? אתה מאמין שזה אמת? כן. אז אם זה אמת, למה אתה לא מחליט ללכת ללוויה? אני את האמת הזאת, אתה רואה עכשיו משהו שפשיט והכל. טוב, אז אני אסביר לכם. הוא הגיע אליי אתמול. הוא הגיע אליי אתמול ככה. הגיע ונתתי לו כיפה ונתתי לו ציצית, זה מה שאפשר. הוא עדיין בהלם ועדיין מתרגש. הוא מנסה לעשות מהטראומה הזאת, לצייר את זה קצת באור יותר חיובי. אבל באמת, נתן, התובנות שלו היום הן אחרות לגמרי. היום הוא מבין שללמוד תורה, לשמור מצוות, זה העיקר, כל השאר הבל הבלים.
ובעזרת השם הוא יהיה בדרך הישיבה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מי שסובל פה, בוא נגיד לכם את זה. מי שסובל פה, שאלה יפה. כן, צודק שאתה להגיד על זה. יש אנשים, מי שחוזר בתשובה למשל, יש אנשים שחוזרים בתשובה מקבלים איסורים. אז השאלה למה הוא חוזר בתשובה, למה הוא מקבל על זה איסורים שחוזר בתשובה. וחוץ מזה יש אנשים שאפילו הבן אדם יהודי, הכי רשע שיש ביהדות כאילו, שהוא יהודים, בטוח עושה את זה מצווה 2 בחיים, שבטוח פעם אחת זה עצר בדרך, ואומרים לו בוא תניח תפילין בו, זה בטוח, היה פעם אחת לבית שתאבן שלו בבר מצווה, בטוח, כל אחד בכלל עשה מצווה, אפילו מצווה אחת מקבל על השכר, אבל יש ברוך הוא לרשעים, הוא אומר להם, בסדר, אתם חייבים לקבל שכר, אז הוא מביא את השכר בעולם הזה, מביא וילות, מביא מכוניות, הכל, כל הדברים הטובים שאתם יכולים לדמיין, אבל בעולם הבא חותמים כמה של החיים. אז אנשים שחוזרים בתשובה, וחייבים גם לקבל איסורים, כי בכל זאת עשו עבירות. אז מה, הם מקבלים את האיסורים, מקבלים קצת איסורים פה בית חולים, פה קצת, פה קצת שם, אבל בעולם הבא הם מקבלים את כל הטוב שיש. אפשר לחזור בתשובה באיסורים? לא נראה, יכול להיות, אני לא יודע, כאילו... כן, גם אם אתה חוזר בתשובה ביום האחרון שלך זה נקרא. לא, ביום האחרון של הגאולה. נראה לי, כן. כל יום, זה יכול לקחת לך דקה לחזור בתשובה. זה אומר שבהר ציון המקום הזה זה כאילו ים פליטה של האנשים. ושם כאילו כולם יבטחו, זה יהיה המקום. אז זה תהיה מבקרה, אבל הפליטה זה יהיה שם.